הוא השאיר רגע. כן, הוא השאיר בכוונה שהיא תצלם. כן, כן, בסדר. הוא בא מהקהילה, עכשיו הוא שם. זה רק קצת בזווית, אבל לא נורא. אתה מצלם? כן, עכשיו זה שלי. עצרתי בדרך, נשאר שם יש לי שבתוכנית העם אין אילנות, שאין מקום לזוז ולחנות, כי זה דירה כבידה והיא צפופה מילה, אבל בכל זאת נולדים בילדים. כן, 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 בן נולד, בן נולד, הלילה בן נולד, הבן הזה נולד הלילה, בן נולד, הבן הזה נולד הלילה, הלילה בן נולד, הלילה בן נולד, בן נולד, נולד שירו, בן נולד, הבן נולד, בן נולד, שירו, בן נולד, בן נולד, הבן נולד, ואף על פי שזה עוד לילה, ואף שזה עוד לילה, שמישהו מעולם מרעידה מכל הבחורים, אולי הבן שלי יכתוב שירים, אולי הבן שלי עם נערים, אבל אחד ידוע לפחות, שאת השם שלי הוא לא ייתן למחות. לא, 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 בן נולד, שיר נולד, שיר נולד, שיר נולד, הלילה שיר נולד. או כפי שאני אמור לומר, חן. חן לכן. תודה רבה על ההזמנה ועל האירוח. חן למקהלת חן ואכן מגזר. על הבמה נמצאת מקהלת רון חולון, ואנחנו ביחד כמה חודשים בסך הכל, ומקובל כל פעם לומר, ועכשיו נשיר את השיר החדש שלנו, אז כל הערב אנחנו נשיר רק את השירים החדשים שלנו. כל השירים שלנו זה השיר החדש. אני לא יודע, אני מניח שחלקם, רובם, לא יודע, בביצוע בכורה זה או אחר. זה היה שיר כמובן של נעמי שמר, שיר נולד.